בוקר טוב, אני שמח לפתוח את האספה השנתית ה-70 של ארגון מנהלי תחבורה בישראל. אני מברך את כל החברים ונותני החסויות שהגיעו, ומאחל לכולנו שיהיה מהנה ופוריה. אנחנו באספה הכללית של ארגון מנהלי תחבורה ה-70. 70 שנה של עשייה, של פעילות, מבחינתנו זה ציון דרך מאוד משמעותי, בו צברנו ניסיון, ידע מקצועי ופעילות ענפה. הכנס הפעם מתמקד במעבר לתחבורה חשמלית, ניהול התחבורה החשמלית, שילוב של מערכות היברידיות ניתנות וגם מערכות ניהול צי רכב מתקדמות AI שמקבלים אותם תחת קורת גג אחת. אנחנו שמחים שהצלחנו אחרי תקופה כזאת מאגדרת להרים כנס תוך שבועיים. האספה הכללית ה-70 של ארגון מנהלי תחבורה. אני מודה לכל החברים, נותני החסויות, המלון, ההפקה, אשר הצליחו להרים בשבועיים ימים את האירוע הזה. אהלן, אז קודם כל זכות גדולה וכבוד גדול להיות כאן בחגיגות ה-70 של ארגון מנהלי התחבורה. אנחנו בכל מוביל מאוד מאוד חשוב לנו להיות חלק מהארגון ולתרום ולהיות כאן נוכחים בכל מה שאפשר. בוקר טוב, היום אנחנו נמצאים בכנס של מנהלי איגוד התחבורה, כנס מרשים מאוד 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 יפה. דיברנו קצת על הקבוצה שאני עובד בה, קבוצת בלו סקאי, קבוצה בת 25 שנה, מעל 10,000 מכוניות. שלום לכולם, כחלק מ-70 שנה על הארגון של מנהלי התחבורה, גם השנה לקחנו חסות מרכזית בכנס להציג את הפתרונות שלנו של סלו ביחד עם נצר, עסקה שעשינו לאחרונה שרכשנו אותה. אנחנו גאים ושמחים להשתתף באספה ה-70 של ארגון מנהלי תחבורה. אנחנו מודים מאוד לגיורא, לנועם ולרוני שמזמינים אותנו לקחת חלק בדבר הזה. המטרה המרכזית שלנו היא באמת לשמוע אתכם, להסתובב ולשמוע את הצרכים שעולים מכם. אנחנו מהיכולת פיתוח שלנו רוצים לתת מענה שלם לכל הצרכים של כל מנהל תחבורה בישראל.